הרם. פשוט הרם. אני רואה שיש לכם, ברוך השם, רב חשוב וגם חכם ונבון ושוחה בים של התורה, ואני לא יודע למה הזמנתם אותי, כי יש לכם כזה גדול. אבל אני אגיד לכם תירוץ למה. כי בפרשת ויהי, יעקב אבינו שמברך את יוסף, וידוע עוד הפוסקים לפני 800 שנים אפילו, ראשונים, שני הראשונים, כותבים שהיו נוהגים למכור את הפסוק הזה כדי למרבה במחיר מי יעלה לתורה בפסוק הזה. מלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק וידגו לרוב בקרב הארץ. ויש כמה ביאורים, הרבה ביאורים על הפסוק הזה, אבל אחד מהם מדרש רבה עצמו אומר, אומר הדג יש לו טבע שהוא מאוד מוזר. מה הטבע שלו? אומר הדג הוא שוחה במים, ולא רק הדג, כל הדגים, אלפים מורבבות של דגים. אלא מה? שים לב, כשיורד גשם, הדגים הם צפים למעלה, פותחים את הפה ושותים מים מלמעלה, מהגשם. מה הם רוצים? הרי יש להם ים, הם חיים בתוך המים. אדם שהוא צמא, אני מבין שהוא לוקח מים. אבל מה יש לדגים? הם בתוך המים. אלא, הם רואים מים חדשים, רוצים לטעום אותם מים. אומר, כך ישראל, המדרש אומר, כך עם ישראל. יש להם רבנים, יש להם חכמים, יש להם שרים. הם יודעים את התורה. אבל שבא אדם חדש, פותחים את הפה, אה? בוא נשמע. עוד חידוש, עוד דבר. אז אני אומר את זה לזכות עם ישראל, שבזכות זה יגאל אותנו. אנחנו מוקפים צרות, רבותיי, גם בגשמיות, גם ברוחניות. האויבים מסביב רוצים להרוג אותם. מה הם לא מתכננים עלינו? מה שמה וזכרם? מכל צד, שלא עשינו להם שום רע. ויום יום, רגע רגע, שעה שעה. ומצד שני המגפה הנוראה הזאת צריך להתפלל שתסתדק מעלינו, מעל ישראל, מעל העולם כולו. אני אפתח בדברי התורה בפרשה, ודבר על מה עם השם אמור, דבר בין ישראל ורמתה עליהם, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו לי תרומתי. ויקחו לי תרומה. מה זה יקחו לי? ראשי במקום כתב, לי, לשמי. מה התכוון ראשי? דוע שראשי, כך כותב עליו הרב חידה, בספר שם הגדולים, לפני שכתב את פירושו לתורה, התענה 613 ימים, שזה בערך 3 שנים. אם תוציא את השבתות, ראשי חודשים, בחגים, בחודש ניסן, שלא מתענים, תקבל 3 שנים, 613 תעניות, תרי"ג, וכתב את חיבורו לתורה. ורבנו תם, נכדו, שהיה חריף מאוד, מאוד מאוד, כותב, כל מה שעשה סבא שלי ראשי, גם אני יכול לעשות. זאת אומרת, פירוש על התלמוד, ספר האורה, ספר הפרדס, ועוד, יש לו שוט ראשי, שאלות תשובות. אבל חוץ מפירושו על התורה, שאני לא יכול לעשות את זה. כי הוא רמז המון דברים בכל אות וכל מילה. אם הוא כותב כתרגומו, מה הוא מתכוון? ואם הוא כותב תרגום ותרגם אונקלוס, או לפעמים ואונקלוס תרגם, יש הבדלים עצומים במה הוא מתכוון. אני זוכר שהייתי ילד, הייתי לומד עם אבא עליו השלום, כל שבת, שבת פרשה ראשי, ואפילו שמור אבי עליו השלום, אצלו זמן היה דבר הכי יקר בעולם, הכי יקר.
לא היה יכול לסבול לראות יהודי מתבטל. זה היה מאיר לנו, אני פעם אחת הייתי בבית, בתור ילד, מצאתי איזה ספר של מדרשים, קורא מדרש, מה אתה עושה? אמרתי לו, אני פחדתי לענות. אמרתי, מה יש לך ביד? מדרש? זה ביטול תורה. אז הסתכלתי עליו בלשון שאלה, אני רוצה לדבר, אבל היה לי כבוד, יראת כבוד כלפיו. אז הוא אמר לי, זה סיפורים ומדרשים לומדים כשיש חום 40 מעלות. אדם בריא צריך ללמוד תורה, גמרא, הלכה. אז תארו לכם כמה היה זה. הוא היה מקדיש כל שבת שעה ויותר אפילו ללמוד פרשה ראשי, ולא סתם ראשי, הלומדים מפרשים על הראשי. יש כמו הראם, רבנו אליה מזרחי, הגדול הרבנים בטורקיה לפני 500 שנה. יש רבנו עובדם ברטנורה, כתב פירוש אמר נקה. הלבוש, גם כן היה לפני קרוב ל-500 שנה, אפילו יותר, כתב פירוש על ראשי. ועוד, יש עשרות מפרשים שבאו לפרש מה ראשי התכוון. כתב סופר, התורי זהב, יש לו דברי דוד, ועוד. פש ופלא. אבל יש כאן עניין, מה זה לי לשמי? ויקחו לי לשמי. הכוונה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאת התרומה הזאת שניתן אותה, ניתן אותה בשבילו. מה פירוש בשבילו? מה שייך בשבילו? הרי אנחנו שלו. מה אנחנו אומרים בתפילה? אלוהינו ולא יעבותינו לאברהם, לא יצחק ולא יעקב, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון. גומל חסדים טובים, קונה הכל. מה זה קונה הכל? הוא קונה שמיים וארץ. אנחנו שלו, הבית שלי שלו, הכל שלו. הגמרא אומרת על הפסוק, מי יקדימני ואשלם? אומר הקדוש ברוך הוא, מה עשית? איזה מצווה עשית? הכנס ספר תורה? מי נתן לך כסף לקנות ספר תורה אם לא אני? מה, הבאת הילד למול אותו? מי נתן לך את הילד אם לא אני? עשית פדיון הבן? נתת צדקה? מי נתן לך כסף? אני נתתי לך. אז מי יקדימני ואשלם? אני, זאת אומרת, הכל זה שלי, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. אז מה העניין הרעיון פה? שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, הוא ברא את העולם, לעולם שלו. ואנחנו רואים, היום רואים עם הקורונה, עם כל מה שקורה מסביב, השם ישמור. אדם לא יכול לדעת אם הוא יחיה עוד יום, עוד שעה, עוד שעתיים. אנחנו מתפללים יום יום על כולם, על כל עם ישראל, שיאריכו ימים בטוב, שנותיהם בנעימים, עם בריאות, עם עושר, עם הצלחה, עם שלווה, עם כל מילת המיטב. אבל אדם, כאילו אדם לא יודע את איתו, חס ושלום. מי יודע? חלל וחס. אבל הכל זה של הקדוש ברוך הוא, הוא נתן לנו. הוא מבקש מאיתנו, בבקשה מכם, נתתי לכם הכל, תנו לי איזה משהו קטן, תנו לי לשמי. מה זה לשמי? כלומר, המדרש אומר, משל למלך, שהשיא את ביתו לאיזה חתן יקר מאוד וחכם ונבון. אחרי שחיתן אותם, נגמר שבעת ימי החופה, אמר המלך לחתן ולכלה, כך לשאול המדרש, תנו לי קיתון אחד שאדור ביניכם. אני לא יכול להיות לבד. יאללה, אני בת יחידה. עכשיו אני רוצה להיות איתכם, לראות אתכם כל יום, פעם ביום. זו הסיבה. דומה לזה יש לנו בגמרא, הגמרא אומרת, למה אנחנו צריכים כל יום להתפלל על הפרנסה? איפה מתפלים על הפרנסה? באשר של ביתך, פותח את ידיך. הגמרא אומרת, כל האומר תהילה לדוד בכל יום, מובטח לבן העולם הבא. מה הגמרא שואלת, למה, מה יש שם, מה מיוחד בזה? בסוף הגמרא מסכימה שהסיבה שכתוב שם פרנסה. מה העניין ש... אז למה אני צריך לבקש פרנסה? הלא, ביום ראש השנה, נכון? נגזר עלינו, מזונותיו של אדם כצוות לא מתשרה עד תשרה, חוץ מתשרה.
אז למה אני צריך כל יום לבקש? אז הגמרא מביאה דוגמה למלך שהיה לו שני אזרחים, שני סוגי אזרחים. אזרח אחד שהוא אהוב עליו, השני לא אהוב עליו. זה שלא אהוב עליו היה בא לבקש כסף, לבקש ממנו איזה טובה או איזה עזרה או איזה סידור עניינים מנהליים וכדומה. אמר, תנו לו ואל הראה פניו, אני לא אוהב אותו, לא רוצה לראות אותו, ככה, לך תן לו מה שהוא צריך שלא יבוא. ככה הגויים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, פעם בשנה, אלו, אתה שומע? פעם בשנה הגוי מקבל מה שהוא צריך וזהו. לכן גם באמריקה, תראה, נותנים משכורת שנתית. היית פעם שמה? גם אני לא. שמה משלמים פעם בשנה. למה? לא רוצה עוד פעם. אבל אנחנו, תראו במקורות, היו נותנים יומית. אחרי זה בארצות המזרח היה ג'ומה, ביום שישי משלמים נפקה מינה לביומו תיתן שכרו, ביומו. היו משלמים לפועל בסוף היום. ככה היה. הקה, שבוע. היום פה כבר נהיינו כמו כל העולם, משכורת חודשית. גם טוב. נו, העיקר שישלמו. אז הקיצור, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אני רוצה כל יום תבוא אליי לבית הכנסת, וכל יום תבקשו, כי אני רוצה לראות אתכם. תראו כמה אוהב אותנו. הוא אוהב את עמו ישראל. אז אמר לי לשמי, בבקשה, תנו לי, אני נתתי לכם את הכל, אבל תנו לי איזה חדר קטן. מה זה היה החדר הזה? בית קודש הקודשים. כולו כמה? חמש, כמה? 10 אמות על 10 אמות היה. 5 מטר מרובע. זה היה. ועכשיו אנחנו אומרים למשל בברכה, אחד שאל אותי בדיוק שבוע שעבר. אנחנו מתפללים גם גם בתפילה, גם בברכות. ועל החלך והמעונך ועל דבירך. מי זה דבירך? דבירך, תראו המפרשים כתבו, זה בית קודש הקודשים. הוא נקרא דביר, האחד והדביר. מה זה דביר? יש פסוק בהזכן, מביא שם דביר. דביר, המקום שהוא היה מדבר, ודיברתי אליך שם מבין שני הקירובים. אז דבירך, הוא רוצה לדבר איתנו הקדוש ברוך הוא, הוא שמח בנו. ועוד יותר, אנחנו רואים בגמרא בהרבה מקומות שהיה מחלוקת בין החכמים, אם זה האמוראים, אם זה תנאים, והנה אליהו הנביא מגיע, שזה הרבה דוגמאות, לא אלאה אתכם כעת. ואליהו הנביא, ושואלים אותו, במה הקדוש ברוך הוא כעת עוסק למעלה? מתברר אותו סוגיה שלומדים פה, הוא לומד שם למעלה. ומה הוא אומר? אומר, בניי, נצחוני בניי. בני זה אומר ככה, אביתר אומר כך, חכם זה אומר כך. אז הקדוש ברוך הוא שמח שאנחנו לומדים תורה, והוא איתנו. זה ועשו לי, ויקחו לי תרומה, לי לשמי. כלומר, אנחנו צריכים לתת את התרומה שאנחנו נותנים, זה נטו לכבוד השם. מה העניין? נגיד לכם, ראיתי במעם לאורס פעם, בסוף קהלת, הוא מביא שם דבר פלא, שהרשב"ם, גם כן, זה נכד של רש"י, אחיו של רבנו תם, רבי שלמה בן מאיר. רבנו תם זה היה יעקב בן מאיר, קראו לו תם, על שם שהיה עוסק בתורה יומם ולילה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. אז הוא רשב"ם, עליו השלום, לפני פטירתו, היו אצלו אמבורה, היו קהל גדול, יושבו בחדר. ביקש שכולם יצאו, ורק התלמיד הנאמן שלו היקר יישאר שם. נשאר איתו התלמיד. אמר לו, תשמע, הוא כעת הולך לעולם האמת. אבל אני אגיד לך דבר אחד, שאם תרצה להצליח בחיים בכל דבר, בעיקר בעבודת השם, בכל דבר שתעשה, אחרי שתגמור, תוסיף עוד קצת בשביל כל עם ישראל. ובזה תצליח. למשל, דוגמה מה? נגיד, קבעו את השיעור כעת מ-7 עד 9.
נהיה 9, כולם מסתכלים על השעון. אז אתה תמשיך את הלימוד עוד 2 דקות. 9 זה הזמן שאני אמור לסיים, אבל אני מוסיף עוד 2 דקות, ובשתי דקות האלה אני מכוון לטובת כל ישראל. אותו הדבר אומר, אתה נותן צדקה, תראו, נותנים צדקה, אומרים 101. מה זה, מאיפה יצא 101? מיכאל, בסדר. אז חסר לי, ולמה לא עושים גבריאל ואוריאל? אז מיכאל, נכון, הוא שר ישראל, הוא מזכיר את ה... בסדר. זה תירוצים, שערי תירוצים לא ננעלו. אבל הסיבה, אני נותן 100 עגול, אבל אני נותן עוד שקל בשביל זכות כל עם ישראל. וכאן למדנו, בכל מצווה שאדם עושה, לא יעשה את זה קצוב, וזהו, סביב, כמו שאומרים, בתוך הקופסה, מחוץ הקופסה. תן עוד קצת, ובקצת הזה תוסיף של עם ישראל. היה, אני אספר לכם, זה חשוב מאוד, העניינים האלה. הם לומדים בישיבה בתור בחורים. אז הם לומדים באולם, יושבים שם בלי עין הרע, בין אולי 150, כן ירבו, עוד יותר, שלומדים באולם. והיה שם, אז טבע הדברים, בין הבחורים, יש איזה מישהו שיש לו יורצייט, או שהוא צריך להגיד קדיש, אז תמיד היום אומרים קדיש. רבע לאחד, היום מפסיקים, 5 דקות הכנה, 10 לאחד מתחילים למנצח. מנחה. היה אחד שהיה לו שעון מדויק, וואו וואו. לא יודע, היה מאזין, פעם היה שירות מה השעה, יש את זה היום? היו מצלצלים, ואומר מה השעה. היה מצלצל, יודע, מכוון את השעון שלו בדיוק משהו. עכשיו, כשהיה מגיע הזמן, היה דופק, רבי חנניה בן עקשיא אומר. יום אחד הגיע אליו מורנו הגאון, הרב בן ציון אבא שאול, עליו השלום, ולחש לו באוזן, אמר לו, תעשה טובה, תוסיף עוד 30 דקות. שם מטעם אחר, יש רבי עושה במסכת שבת כותב, הוא אומר שם, אני יודע, אני בעצמי שאין לי כהן, אבל אם חבריי אומרים לי, עלה לדוכן, אני עולה. זאת אומרת, היה מבטל את דעתו בפני אחרים. וכן, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, אלא לאשתי ביתי. הול שדי שדי, אלא הול שדי שורי. זאת אומרת, לא יפה שאדם אמר שהוא כאילו, אני בעל הבית, יש לי אישה, יש לי ילדים, יש לי זה. יגיד, בנות הבית, בעלי הבית, בעלת הבית, או יגיד. יגיד באיזה לשון שצנוע, יהיה יותר צנוע. שם רבי יוסי אומר, מימי לא עמדתי בית המדרש, זאת אומרת, מימיו לא אמר, די, הגיע השיעור לסיומו, אנחנו הולכים הביתה. אז מכאן יש עניין שאדם לא יהיה גורם שיפסק, עושים איזה מצווה, או כולם נמצאים בשיא השיעור או בשיא החימום של הלימוד, אלא אם כן יש מצווה עוברת, זה משהו אחר. עכשיו הגיע מגילת אסתר, כתוב, מבטלים תורה מפני מגילה, מכיוון קריאת מגילה. וכן זה הדרך. אגב, מפה הגאון מווילנה מביא בעיה לאלה שלפעמים מפסיקים את הלימוד וקוראים תהילים. או מפסיקים את הלימוד ולומדים, גורסים. עד גורס, אני לא רוצה חלילה שישמע כאילו שאני מזלזל חלילה. אבל הוא גורס, איזה ספרים, לומד לו על הסדר. זה ביטול תורה. כך כותב גם הרב פלא יועץ, הוא כותב שמי שיכול ללמוד גמרא או הלכה ולומד תהילים, מבטל תורה. זאת אומרת, יש עניין לקרוא תהילים, מתי? בזמן הפנוי, בזמן שאתה נח, אבל לא על חשבון הלימוד תורה. אז עכשיו יוצא איפה שאם אדם סיים את הלימוד שלו ורוצה להוסיף איזה לימוד אחר, לא זוכר, רציתי להגיד לכם איזה משהו ברח לי מהראש, אבל בכל אופן למדנו מכאן כמה מעלה של הלימוד שהיא חשובה, שאדם יוסיף יותר ממה שהוא יכול, מה שהוא צריך לעשות. אז גם הוא מסיים, תמיד
ייתן עוד קצת בשביל לכבוד השם יתברך. עכשיו יש עוד ביאור מה זה יקחו לי לשמי, הוא מתכוון על משה רבנו. כך רבנו הארי כותב, רבנו הארי מפרש פירוש על התורה, נקרא ספר הליקוטים, שושר הפסוקים בספר הליקוטים. הוא כותב, יש גמרא שאומרת, משה היה חלתו של עולם. מה פירוש? פרשת חלה, ידוע, תראו בעל התורים במקום מביא את זה גם כן. כמה יוצא לי? 40, נכון? אז יש הפרשת חלה, גמרא אומרת, כמה צריך להפריש חלה? בזמן העם, שהיו לוטים את זה לכהן. היום זה הולך לשריפה. אשכנזים נוהגים להוציא כזית. אז תראה במאפיות, האמת שלא לא תמיד הם מפרישים, לא תמיד מפרישים. לכן צריך, תדעו, רבותיי, אני אומר לכם דבר חשוב מאוד, זה בדוק. רבנו חיים פלאצ'י כתב את זה עוד לפני למעלה מ-150 שנה, 180 שנה אפילו. כותב שטוב שאדם מתרגל תמיד שהוא קונה איזה מאפה, מין מאפה, אם זה פיתות, אשתנור, לחם, עוגות, ביסקוויטים, אתה פותח חבילה של קרקרים וכדומה, תוציא פירור ותאמר הרי זו חלה, תשליך אותה הצידה. פירור קטן בגודל נמלה. למה? אולי לא הפרישו חלה. והיום אני לא אומר לכם שזה לא אולי, אלא ודאי. אני ביקרתי במאפיות, ושם לא מפרישים חלה. אז שאלתי אותם, רגע, יש פה הרי השגחה של הבדס, אני יודע מי. אומר, כן, המשגיח בא פעם ב. מוציא איזה חלה והולך. מאפיות פיתות. מישהו מפריש חלה שם? תבררו. תשאלו שם במאפיה. לא מפרישים חלה. ואם כן, אם זה מקום חרדי נגיד, אז מפרישים פעם ביום, ומתי הוא בא? הוא בא ב-12 בצהריים. אבל בינתיים, רבותיי, הרבה לקחו מיני מאפה, לא הפרישו חלה. מצות, לפסח, הנה זה אקטואלי. כתוב על זה, באיזה אותיות קידוש לבנה? הפרשה חלה כדין. לא חלה ולא דין. למה? אני אגיד לכם למה. כי במי שהיה פעם, אי פעם, במאפיית מצות של מכונה לדוגמה, שם העיסה נכנסת בתוך אמבטיה, שנכנס בה 36 קילו של קמח. 36 קילו. יש יורד מלמעלה. מכונה, אוטומט, מורידה 36 קילו מלח, קמח. אחרי זה יורד, זה עולה, יש מנוף עולה, לוחץ על הכפתור, יורד מים, הכמות המדויקת, ואז מתחיל לגבל אותו, אבל זה עדיין כמו אפר, כמו להבדיל שמערבל בטון, איך הוא מערבל את הבטון, זה הולך ונוסע, ואז זה נכנס בגלגליות, מתגלגל ונפרסת. עכשיו יש בעיה, מתי אני מפריש חלה? מפריש חלה כרגע, הרי ב... לכתחילה ראשית אריסותיכם בשעה שזה עיסה, שזה עיסה עדיין לא נהיה עיסה, זה כבר נכנס לתוך המכונה, והמכונה ממשיכה לגלגל, ואז היא פורסת את זה במשטח חלק דק, יורד איזה עוד חלק אחר של המכונה עם שיניים, עושה שם נקבים נקבים חלולים חלולים, משם ישר לתנור. ואף אחד לא רואה, מתי הם מפרישים חלה? אחרי שהמצה יוצאת והכל מתערבב יחד. אז אולי פעם ב- הם מפרישים חלה. כי אי אפשר אחרת. לכן כדאי שאדם לא יסמוך אף פעם להפרשת חלה. אז מה אני עושה? אני קונה, עכשיו אתם שאלו אותי, אני קונה לחמניות לשבת, אני קונה חלות. אני רוצה להפריש חלה, איך אני אפריש חלה? אם אני אפריש מהכיכר, הוא יהיה פגום, נכון? צריך שיהיה שלם, להם משנה שלם. אז אתה תהיה חכם. בתוך השקית יש פירור, נופלים שם פירורים. קח פירור אחד, ותאמר הרי זו חלה, ותשליך אותה. או שכחת.
תעשה תנאי פעם אחת לכל הזמן, שכל מה שילך לאיבוד מהלחם, מנה המאפה, מהקרקרים ומהעוגות, אני מפריש אותם, הרי זה חנה תרומה, כמו שהתורה צפתה. ובזה אתה רגוע. למה? מי שאוכל לא לכם מה שלא מאוסר ולא הופרש חנה, חייב מיטה בידי שמיים, ככותב הרמב״ם. חמור מאוד. לכן, כדי להינצל מזה, אדם יעשה כך ויפתור את עצמו. עכשיו אני חוזר. משה רבנו חלתו של עולם. אומר רבנו הרי, מה פירוש חלתו של עולם? אומר, תראה, חלה, הגמרא אומרת, יש מידה יפה, בעין יפה, יש מידה רעה, יש מידה בינונית. מידה יפה לוקח אחד מ-40, לי. לי, גמטרה 40, אחד מ-40 מוציא חלה, אחד חלקי 40. שזה אומר, כמה זה אומר? 2% פסיק, נכון? זה פסיק 2, משהו כזה? 2% פסיק 2.5. כמה? 2.5. אתה למדת אלגברה, מתמטיקה. כמה זה יוצא? 1 חלקי 40. 2.5. כן, בקיצור. נגיד, מ-100 אני מוציא, מכל 10, רגע, בוא נעשה איזה שברים עשרונים. על כל 10 יוצא, אתה מוציא, מכל 10 אתה מוציא חתיכה נגיד, מ-10 אתה מוציא 4, שזה 4 פסיק, אז זה כן, זה בערך ככה. בקיצור הדברים, אז זה עין יפה, עין רעה 1/60, עין בינונית 1/50. אז אנחנו תופסים תמיד את הבינוני. יש לנו רן שכותב שיש לי 3 סברות, מחלוקת, 3 סברות. מה עושים? אני לוקח את הסברה האמצעית. דוגמה אני אתן לכם. יש למשל מי שהתפנה לשירותים ושכח לברך אשר עצר. עד מתי הוא יכול לברך אשר עצר? הגאון חידה והרב בן איש חי כתבו עד 30, לא יותר. הלבוש ושאר הפוסקים שהיו עוד לפניהם, הם כותבים אפילו אחרי שעתיים, אפילו אחרי 3 שעות. אז יש לנו שתי קיצונים משני צדדים. בא הרן ואומר, עד 72 דקות אתה יכול לברך אשר עצר. אחרי 72 דקות אתה לא יכול לברך. אז זה ש-72 דקות, אני לוקח את זה. ולהלכה, אנחנו לוקחים את ההלכה האמצעית. למה? שיש לי 1, 2, 3, אני לוקח את ה-2, את האמצע. כמו למשל, מה זה כדי אכילת פרס? יש אולי, אני לא אגזים, 8 או 9 פוסקים שונים. אחד אומר 2 דקות, אחד אומר 2.5 דקות, אחד אומר 3. אחד אומר 4, 4.5. יש אומרים 9 דקות. אז לגבי יום כיפור, מי שצריך לאכול, אני נותן לו כדי אכילת פרס כל 10 דקות. אני מחמיר. אבל לגבי אכילת מצה בליל הסדר, שהיא חובה דאורייתא, אני מחמיר לצד השני, לוקח 4 דקות. אבל לגבי מתי לברך ברכה או להספיק לאכול כזית בכדי אכילת פרס כדי להתחיה בברכה האחרונה, לוקח את האמצע, זה 7 דקות. זה השיטה תמיד. עכשיו אני חוזר למשה רבנו עליו השלום, חלתו של העולם. מה זה חלתו של העולם? אלא כעולם כמה מתקיים? אנחנו השנה שנת תשפ"א, נכון? 5,780 שמונים? שבעים. 5,781. כן. אז נשאר לעולם עד תתר. למה? הגמרא אומרת שיט אלפי שני ועלמה וחד חרוב. 6,000 שנים העולם קיים. אחרי זה 1,070
ונשגב השם לבדו ביום ההוא. יהיה עולם הנשמות. מין תענוג שאי אפשר לתאר אותו. בטלו הגופות, בטל הגשמיות, ועושה להם כנפיים ושתים במים, ונהנים מזיו השכינה. זה באלף השביעי, עולם שכולו שבת. ועל זה אנחנו מבקשים, מחמן וינחילנו, יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אנחנו מתפללים על זה. זאת אומרת, אם תיקח 6,000 שנים, תוציא אחד מ-50, לא 40-50, כי אני לוקח מידה בינונית. כל 50 שנה תוריד שנה. אז כל 500 שנה כמה אתה מוריד? 10, נכון? כמה 500 יש ב-6,000? 6,000 מחלק ל-500, כמה זה? נו, חבר'ה, רבותיי, תעזרו לי. כמה? 5,000 יש 10, נכון? 6,000, 12. 12 פעם אני צריך 10 שנים, זה 120. משה רבנו עליו השלום, חי 120 שנה. זה חלה של העולם. אז הוא היה כולו קודש, הרי מיום שהוא נולד היה ותראה אותו כי טוב הוא, תמלא כל הבית אורה, רבי יהודה ורבי מאיר. רבי יהודה אומר, תמלא כל הבית אורה, רבי מאיר אומר, נולד מהול, ושניהם אמת, גם נולד מהול וגם התמלא הבית אורה. אז ומה הם חולקים? מה כוונת הפסוק ותראה אותו כי טוב הוא? האם כי טוב הוא בגלל שהוא נימו היה מהול, או בגלל שהוא התמלא הבית אורה? זה כל העניין. אבל משה רבנו היה כבר קדוש מבטן ומהיריון. הוא היה כמו אחד גדול, היה לו שכל, כבר תינוק, היה כבר גדול, כמו גדול. יש המדרש אומר, למה היא שמה אותו בתחמירה, בחימר ובזפת, תסם בסוף על שפת היאור. אומר, כל זה היא כיוונה יוכבת הצדקת, אמו של משה, לכפר על עם ישראל. כי היה דור המבול, ישחית כל בשר, אין מה שחיתם את הארץ, שיחו אותם למים. אז כנגד זה, משה רבנו הושלח ליאור. אחר כך דור הפלגה, הווה נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה. ותהי להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. אז נהיה החומר של דור הפלגה, מה שהם היו עושים לבנים. אחר כך דור סדום, הפתיר עליהם מן השמיים, גופרית ואש מן השמיים. אז הכל היה למשה רבנו לכפר על כולם, הוא כיפר עלינו. תראו מי זה היה משה רבנו עליו השלום. אז הוא חלתו של העולם. 120 שנה שלו זה בחינת הפרשת חלה, והוא מכפר עלינו. תראו מעלת משה רבנו. אז לכן אמר, ויקחו לי לשמי. זה העניין שזה כיפר עלינו משה רבנו. אבל השבת הזאת, שבת זכור, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך וצאתכם ממצרים. והיה בהניח השם אלוהיך לך, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. כן. יש כאן להבין מה העניין של זכור את אשר עשה לך עמלק. למה אמר זכור? ותראו בהפטרה, אנחנו נפטיר השבת, כה אמר השם, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל. הלו, שומע אותי? פקדתי. הגמרא שואלת, למה אמר פקדתי? משיבה הגמרא שהקדוש ברוך הוא מקבל פקדונות. אומר, תביאו לי פקדונות. שרה אמנו, איך אנחנו קוראים בראש השנה? והשם פקד את שרה. הפקידה אצלו חבילה של תורה ומצוות ומעשים טובים, נתן לה שכרה, נתן לה את יצחק אבינו בגיל 90. עמלק הפקיד אצל הקדוש ברוך הוא חבילה של קוצים, אז בא הקדוש ברוך הוא, אמר, פקדתי, אני
שואלים המפרשים, מה זה חבילה של קוצים? מה אמר קוצים? אלא, תראו מה היה עושה עמלק, תשמעו טוב. זה כאן להבין למה הקדוש ברוך הוא מבקש תמחה את זכר העמלק מתחת השמיים. קוצים, יש מדרש שאומר שהעמלק מה היה עושה? היה לוקח את הפסוק שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, יש בדלת, יש שמה כמו קוץ בצד ימין, נכון? איך אני יודע אם בספר תורה, אם זה דלת או רש, אני רואה אם יש קוץ בצד או לא. האמת שלפי ההלכה אם זה מרובע או זה עגול. רש עושים אותה עגולה, דלת מרובעת, זה מעקב בהלכה, אבל זה קוץ. זה קוץ אחד, היה המלך מה עושה? לוקח שמה ישראל, מגרד את האחד, חס ושלום אחר, חלילה וחס. עכשיו הגמרא אומרת, מקום אחר בגמרא כתוב, תפילין, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. תפילין של הקדוש ברוך הוא, מה כתוב בהם? מה, הוא יכתוב על עצמו, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד? אלא הוא כותב, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. זה התפילין של הקדוש ברוך הוא. מה עושה עמלק? אתה שומע אותי? הלו! היי! בואי נה, אני צריך אותך, אתה עוד בעת יש פה חשבונות. היום זה מתמטיקה. זה קצת משעמם, אבל... אז אחד, הוא אומר מה זה אחד? היה מגרד גם את הקוץ הזה. חס ושלום אחר, זה הסוד של עמלק, הוא לא רוצה שאנחנו נשמור שבת, הוא לא רוצה שנמול את הילדים, הוא לא רוצה שנתפלל בבית הכנסת, הוא לא רוצה שנעבוד את השם, כל דבר ששייך לדת הוא נלחם, עמלק. אז מה זה קוצים? עכשיו תגידו לי כמה זה גימטריה קוץ? נו, מי יכול לעזור לי? כמה? איך כותבים קוט? בקף או בקוף? אני כבר לא יודע, אנשים היום כותבים הכל. קוף וו צדי, נכון? 196. עכשיו, מה ההבדל בין רש לבין דלת? כמה זה רש? הגימטריה? 200. דלת כמה הגימטריה? 4. ההבדל בין דלת לרש 196. בדיוק, זה קוץ. ומה זה בא ללמד אותנו רבותיי? אדם אומר, אני יום אחד אני לא אקום מוקדם בבית הכנסת, אני אתפלל, אתה יודע מה, כל יום אני קם ב6, היום אני אקום ב9. הוא הפך את ה6, עשה את זה 9. זה קוץ. אתה מתחיל עם קוץ, אתה לא יודע איפה זה ממשיך. מחר זה עוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר. זה עמלק. קוץ. אז זה עמלק הפקיד חבילה של קוצים, ולכן הקדוש ברוך הוא אמר, פקדתי את אשר עשה לך עמלק. עכשיו לפי זה תבין, ביום פורים בעזרת השם בא עלינו לטובה, אנחנו נקרא בתורה, איפה? בפרשת בשלח. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל בכפידים. ומה כתוב? ומשה, אהרון וחור. כתוב שם, וידם משה כבדים. ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה. ואהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד. ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. אז מזה אחד שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, ומזה אחד ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. תראו איך זה מסתדר, הולך הכל, התורה שלנו מתחברת, כל הפסוקים יחד. אז תראו עוד, ויש בזה עוד עריכות, כי אני לא רוצה כעת להלאות אתכם בחשבונות ובמספרים, אבל זה להבין את הרעיון של פורים. למה הגמרא אומרת שכל המועדים עתידים להיבטל חוץ מחנוכה ופורים שלא ייבטל לעולם? מה, איך זה יכול? מה, התורה שלנו א' לא תתבטל,
אנחנו נעשה יום כיפור. הזוהר אומר שביום כיפור לעתיד לבוא, אחרי שיבוא משיח, לא יהיה לנו עינוי, יהיה לנו עונג. אנחנו נתענה, נצום. לא נאכל, אבל יהיה לנו עונג. אז רגע, מה פירוש פורים לא יתבטל? אלא הסוד הוא שפורים, למה זה בא? להזכיר את עמלק, שלא לוותר על עבודת השם בשום דבר. אתה רגיל ללמוד איזה שיעור באיזה מקום, אל תפסיק אותו. יש הרב חידה כותב דבר מבהיל, הוא אומר, תדע, תסתכל ותראה בבית הכנסת, איפה שיש למשל חזן או שמש בית הכנסת, או להבדיל רב בית הכנסת. למה להבדיל? אבל בסדר, רב בית הכנסת. אף פעם הוא לא אין לו שפעת ולא קורונה ולא מצטנן ולא שום דבר. 40 שנה, 50 שנה, רבותיי, האיש הזה כל יום פותח את בית הכנסת וסוגר אותו. מה קורה כאן? אומר הגאון חידה, כשאדם עושה מצווה באופן תמידי, בשמיים שומרים עליו. שאר האנשים זה כל אחד לפי אשר ישאנו הרוח. יום כאן, יום שם, יום עשר, יום בשר, אומרים. אבל זה שעושה מצוות והוא מזכה את הרבים והוא מפקד של כולם, תראה, הוא, הכל שומרים עליו מהשמיים, כי מלאכה וצווה לך, שמורך בכל דרכיך. אז אנחנו לומדים מכאן שאדם תמיד יתמיד בעבודת השם, בלי משחקים, בלי לעשות הנחות וכל מיני קיצורי דרך וכדומה, ועוד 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 ועוד, אלא עבודת השם תמימה, כמו שהיו הדור שעבר. גם היום יש לנו ברוך השם הרבה צדיקים שהם מתמידים בעבודת השם ועושים אותה כמו שצריך. זה מה שבא להגיד לך, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך וצאתכם ממצרים, שהוא קרך בדרך, קרר אותך. הוא קרר אותנו, והוא מנסה גם היום לקרר אותנו. זה יצרה, זה עמלק. מה זה תמחה עם זה עמלק? איפה אני מוצא את עמלק למחור אותו? נכון שיש עמלק פיזי, אז יש לנו, יש גמרא אומרת, אין לך מלחמה שאין נוצח בה שאין בה מזרעו של עמלק. אז עכשיו אתה יכול להגיד על החיזבאללה, על החמאס, על האיראנים, עמלק, כן. אבל מה, אנחנו יש לנו כוח להילחם בהם? יש הקדוש ברוך הוא מינה חיילים, מינה צבא, שהם ישמור אותם, שהם עומדים על המשמר והם נלחמים בהם. אבל מה אנחנו יכולים לעשות? אני, כל אחד צריך לראות את העמלק שלו, זה היצרה שלו, שמנסה לקרר אותו, מנסה להוריד עוד קוץ ועוד קוץ ועוד קוץ, וככה חלילה וחס לגרום לו שחלילה יבוא לזה. עכשיו כדי, בכל זאת, הרבה זמן הוא סיפר לכם איזה סיפור. יש הגאון רבי יוסף חיים מביא, בסוף קהלת כתוב, שמח בחור בילדותיך, בטיבך, ליבך, באחריתך, והלך במראה עיניך, הלך בדרך ליבך ומראה עיניך, ודע כעל כל אלה ויחה אלוהים למשפט. צריך להבין את הפסוקים האלה. מביא רבנו יוסף חיים מעשה, שהיה מעשה בבגדד לפני 100-150 שנה. היה שמה חברים שגדלו יחד בשכונה, אחר כך גדלו, אחד פרש לבית הכנסת, בית מדרש, היה עובד, אבל הולך בשבתות, בית הכנסת, הולך לשיעור תורה, שיעורי תורה, יש דרשה של הרב, אז היו נוהגים, כל שבת הרב דורש, ובאים, וענייני אקטואליה, מה שיש, ענייני השעה. והוא היה, לא לכם, יצא תרבות רעה, היה עם חברים, מסתובבים, יושבים על הברזלים, משחקים קלפים, משחקים דמקה, ששבש, כל פעם מה שיש, ואוכלים, איך קוראים לזה?
היום כבר לא אוכלים, אוכלים סמבוסק, הוא אוכל סמבוסק. לא משנה, מה ממולא, העיקר אוכל סמבוסק. קיצור הדברים, יום אחד, זה שהולך לבית המדרש בשבת, אחרי החמין, היו הולכים לבית הכנסת לשמוע דרשה של הרב. מתי? ב-11-12 בצהריים. שתשע היו מסיימים את התפילה, עושים חפיף, לא להכביד על האנשים. והולכים הביתה, אוכלים, אחרי זה כולם באים את המדרש, יושבים, לומדים עם הרב, הרב נותן שיעור או נותן דרשה, עד שעה אחת, פנים מנחה, אלא ממש סלמי, הולכים לישון, ארוחה, עכשיו תאכל חמין, נותן ארוחה מלאה ותישן. זה פגש את החבר שלו, שמשחק. אמר לו, בוא הנה, מה יהיה איתך? בוא איתי פעם אחת לבית הכנסת. אמר לו, לא, לא רוצה לבוא לבית הכנסת. למה אתה לא רוצה? מה עשו לך? מה לא טוב שם? הוא אומר, תשמע, יום אחד הלכתי לבית הכנסת, שמעתי דרשה, נבהלתי. שמעתי את הרב, כל השיעור, גיינם, ושורפים את הבן אדם, וצולים אותו על השיחים, ויש שם נחשים, ועקרבים, ותנין בולע אותו, והוא זה, שמע, בוינה, קיבלתי פחד. אני עד היום בטראומה מהדרשה של הרב. לא רוצה לשמוע אותו. אמר לו, לא חביבי, בוא איתי. יש לנו רב טוב, הוא מספר סיפורים יפים, ועד רבה, הוא אומר לנו איך ליהנות מהחיים ולהתענג וככה. לא, לא רוצה. אמר לו, תראה, תעשה טובה, התחיל להתחנן אליו, לקח אותו. קח אותו, הכניס אותו לבית הכנסת. הרב ראה אותם ואמר את הפסוקים שאמרתי. סבח בחור בילדותיך. אומר משה, אומר שלמה המלך עליו השלום, בסוף גואלת, אחרי שנתן מוסר, אומר, תשמע, סמח בחור בילדותיך. במה בחור שמח? אתה יודע במה? אני אגיד לכם. אומר, בחור אוהב לקנות, נגיד, איזו חגורה יפה מאור של קורקודיל. ככה, תוצרת, זה עולה $700. עניבה, לא סתם עניבה, אלא עניבה מיוחדת, לא יודע, של איזו תוצרת מארצות הברית, אמריקאית, עניבה משי טהור. ואחרי זה, איזה שעון יש לו, וואו, וואו, וואו. כזה לא ראית בחיים. זה שעון בינלאומי. מראה לך מה השעה בארגנטינה, מה השעה באורוגוואי, מה השעה בהודו, הכל. זה בחור אוהב. ואיזה נעליים איטלקיות, הוא מזמין אותם שנה מראש. וכל פעם הולך לחנות, נו, הגיע, הגיע המשלוח, לא הגיע, הגיע, הגיע. וכן זה הדרך, וחליפות, ואיזה חולצות, ואיזה... אז שואל את שלמה המלך, מותר או לא? בטח. שמח בחור בילדותיך, שמח, תלבש. אומר, אחר כך ויטיבך לבך באחריתך. אז זה כבר מוניה אבא, לוקח את אשתו, מה היא רוצה? קח אותנו לאיזו מסעדה ככה, טובה. רוצה ללכת לזה, בוא נלך להילטון, יודע לאן איזה. איזו מסעדה על שפת הים ככה, נאכל סושי, איך אומרים לזה? סוסי, סוסי, לא יודע מה, סוסי. מרוקאי אומר סוסי. קיצור, בוא נאכל לזהו. אוכלת, ושמע איזה בקבוק, אמר לי אחד פעם, הוא ראה איזה בריטי יחדה בלונדון. מה ראית שם? אומר, אל תשאל. הייתי במסעדה, בריטי יחד נכנס עם אשתו, לא פחות ולא יותר, $2,000 ארוחת צהריים. יין הכי משובח, מנה ראשונה כזאת, והשף עשה להם, הם עשו הזמנה מראש, אז השף עשה להם איזה ארוחה, איזה יופי. 7 קומות של צלחות, $2,000 שם והלך. שרף אותם תוך חצי שעה, ולא נודע כי באו לקרפנה, בלילה נהיה רעב עוד פעם. אז אכלו. זה אדם אומר, אני רוצה את המסעדה כזאת, לשלם $2,000 על ארוחה. מותר? כן. אמר לו, שלמה המלך, הייתי וחלים בך,
מה זה ראיתי לך לבך? זה אוכל. איך כתוב? ויאכל בועז ויטב ליבו. אז אדם טוב, טוב לב אחרי שהוא אוכל. גמרא אומרת, קודם שאוכל יש לו שתי לבבות. ככה או ככה, אחרי שאוכל יהיה לו לב אחד. טוב. אחרי זה אומר, אבל יש אדם שהוא כבר אכל ושבע ולבש, בגדים לא מעניין אותו, אוכל לא מעניין אותו. מה מעניין אותו? מעניין אותו טיולים. שמע, קח אותי לתאילנד. בואו ניסע לזימבבואה. שם אומרים תנינים, נחשים, ושם מלחמות בין התנינים לנחשים, בין זה לבין זה. הולך שם לג'ונגל, יש שם נוסעים, יש שם ספארי, וואו וואו. עשרות קילומטרים, אתה נוסע 20 קילומטר, מה אתה לא רואה? כל החיות שבעולם. זהו מבסוט. או הולך למפלי הניאגרה, אני יודע איך קוראים לזה שם, בואי מפלים, מים. וכן, אז זה הדרך. טוב, מותר לך את העיר. אומר, אבל תשמע, ותבחה לבך, והלך במראה עיניך, זה טיולים. תעשה טיולים, סע, אין בעיה. סע לאיפה שאתה רוצה. אבל, ודע, כעל כל אלה ויחי אלוהים במשפט. מה המשפט? אומרת, שמע, בחור צעיר, קנית חליפה יפה, נהנית? תגיד לי, כשקנית תלית ולבשת אותה, שמחת אותו דבר? קנית תפילין ושמת אותם עליך, חדשות, מהודרות, שמחת אותו דבר? זה הקדוש ברוך הוא עושה איתו השוואה. בוא נראה. אתה לגוף, נתת לו כל מה ש... אין לי בעיה. אבל השאלה אם לנשמה אותו הדבר. הרי זה אוכל. אתה נהנה מהאוכל, סעודה. תגיד לי, סעודה רביעית מוצאי שבת עשית? נכון שאדם קשה לו לאכול, למה שהוא אוכל יותר מדי. היום גם אוכלים כל מיני, במקום לאכול סלט חי, אוכל חי סלטים. אוכל חומוס וטחינה ואני יודע מה, ותפוחי אדמה והכל לא יודע מה, יש שם גם חומרים שונים ומשונים. הורס את הקיבה שלו, והוא לא יכול לאכול, בא מוצאי שבת, אומר, אל דבר איתי על אוכל, לא רוצה לשמוע שבוע מאוכל. עזוב אותי. אז אדוני, אם חל ראש השנה במוצאי שבת, דן ראש השנה, אתה לא אוכל? אוכל. חג השבועות, כמה פעמים יוצא שבועות יום ראשון, נכון? אתה אוכל בליל החג. נו, אז תאכל, מה הבעיה? אמר רבי יהודה, אמר מסכת שבת, לעולם יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת, ואפילו אינו צריך אלא לכזית. אמר לי פעם רבי ציון אבא שאול עליו השלום, אחרי שהתחתנתי, באתי לשאול אותו, מה אני עושה עם הגז, קיריים של גז, לפסח, אני צריך, כי היו, כל אחד עושה, אתה יודע, תבוא לירושלים, וואי וואי, במאה שערים, אתה לא צריך ל... זה קונה בוערים חדשים, זה מחליף את ההשכלה, זה מחליף את האוסטף את זה עם נהר כסף, זה איזה דברים מתחת לאדמה, כל מיני חומרות, דברים שלא צריך בכסף בין אחד השני, מעלש, יאללה. אבל כאן מתחילים לעשות הידורים. שאלתי אותו, הרב, מה אני עושה? אומר לי, מה הבעיה? גם נגיד קיריים של גז, הם נשרפים, זה בא באש, נשרף באש. שרף אותו, היה חמץ, נשרף. מקסימום תבעיר את זה 5 דקות. אז בינתיים גלגלנו שיחה, אמרתי לו, לא הרב, אבל לפעמים בבית, אני חמי, עליו השלום, יליד טבריה. טבריאנים אוהבים מוצאי שבת, לוקחים להם, שמים אותו על האש, חורכים אותו, שם עליו קצת שמן זית וזעתר, ואוכלים, זה סעודה רביעית, שיהיה לכם. אמר לי בדיוק, אני עושה ככה, הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, הנה אני מספר לכם סיפורים מהבית. אז הוא אומר לי, אני עושה את זה, כן, אבל מה יש בזה? אני מעמיד את זה על הגז והופך, ואחר כך לוקח את זה, זה חם, נהיה לחם חם קצת,
שם עליו שמן זית או איזה משהו אחר, או איזה חמוצים, אוכל את זה, סעודה רביעית. תענוג, מה הבעיה? אז, אבל נוגע בלחם, נשרף. אז הנה, סעודה רביעית, אתה יכול לעשות. אחר כך טיולים. אתה הולך לטיולים. לך, כמה טיולים היה לך בחיים? כבר לא זוכר. אין שנה שלא יצאנו. תראה, אנשים פה היום בחנק, מסכנים. השמיים סגורים, אין להם לאן לנסוע. וגם באמריקה סגור. עכשיו גם, לא רק הקורונה, בא להם שלג, חסם אותם לחלוטין. כל אירופה ואמריקה רחות, רחת עליק פלסטין, חלס. אז אין שום דבר. אומר לו, אתה נהנית בטיולים? בוא הנה, כשהלכת לשיעור תורה, נהנית אותו דבר? שבא איזה רב מאיזה עיר או מאיזה מדינה והלכת לראות אותו ואמר דברי תורה, נהנית אותו דבר? זה טיול וזה טיול. זה במשפט. אז עכשיו אומר, שמח בחור עדותיך, מותר לאכול. אומר, וסימנם, חוץ מכן, תמי, תת, טיולים. טיולים זה תת. מם זה, מה זה? מלבושים. א', אוכל. אני יכול לטייל, יכול לדבוש בגדים, איזה שאני רוצה, לקנות כל יום חליפה אחרת. אמר לי אחד, יש אחד באנגליה, הוא יש לו באנגליה, האיש הזה יש לו 365 חליפות כמניין ימות השנה. איך אנחנו אומרים פתאום מקטורת? הוא מקפיד. אז כמניין ימות השנה 365. אז מותר, אבל אדוני, שאתה לובש ציצית, אתה שמח שאתה מקיים את רצון השם. זהו. מכאן נלמד רבותיי מוסר, זה הסוד של חג של פורים, שאינו בטל לעולם, בעזרת השם. גם פורים, והשנה זה פורים משולש, וגם לכם יש שמחה גדולה, יום שישי יוצא, ואחר כך יבוא שבת, מנוחה לפני, שבת שלפני פסח, ערב פסח שעל בשבת, זה טוב, יש מנוחה בשבת. אז ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר לנו ועוזר ויעזור ויציל אותנו מכל מגפה, מכל חולי ומחלה. תן לכם אריכות ימים ושנים. יברך אתכם כולכם, בראשם הרב, שיהיה. וחיים טובים ומאושרים. וברכה עד בלי די. תאריכו ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים. ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. יש בחוץ רבותיי את הספרים, יש לנו גם את הספר של פורים, פורים בציון, יש פסח בציון, וגם מתקרבים ימי העומר, אז זה שהוציאו שלושה כרכים של הדרשות עם אגדות, דברים מעניינים על כל פרקי אבות, שלושה כרכים. אז בבקשה, מי שרוצה, מוזמן, לקחת אותם, ויש גם, אמר לי ההוא, יש מבצע ששלוש במאה, אני יודע כמה, עסקו ואימצו, אה? אה? אמר מברך, השם מברך את כל התורמים, את כל הקהל, ובכללם ענת שרה בת קרמלה, ואת יוסף בן ברטה, וגם כל אלה שלא נתנו פתקים, גם כל אחד ואחד מכם ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. עסקו ואמצו. הרב? תודה רבה לכבוד הרב. זיכה אותנו לטעום תורה מסיני. רבותיי, הרב הזכיר על הספרים. כל אחד שיודע את ערך הסגנון שהרב שהוא נותן לנו ומלמד אותנו, הספרים האלה מופלאים, נפלאים מאוד, ערוכים. יש שם הרבה תחומים שלא קשורים אפילו כביכול ספציפית. הרב הולך למקומות אחרים ומחזיר אותנו בחזרה. אשרי מי שבא לכאן ולוקח איתו ספר. הרב, תודה רבה. רבי חנניה? רבי חנניה מהקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל
לפיכך ירבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. שלום הרב, תודה רבה. תודה לכם.